תודה שנשארתם איתנו. רוב החופים בים התיכון לא נגישים לציבור בישראל. מגורים, מחנות צבא, נמלים וכולי חוסמים את הדרך. חוף גבעת אולגה בחדרה הוא אחד היחידים שנשאר במצבו הטבעי. עכשיו מתכננת עיריית חדרה לבנות שם מרינה. האם זהו סופו של החוף הזה? שלום לעדי לוסטיג, פעילה חברתית שהתפרסמה במאבק נגד הבנייה בחוף פלמחים. ושלום לדוקטור ציפי ישר איציק, ראש המרכז להגנת הסביבה מכללה האקדמית נתניה. שלום. לא לומדים לקח, ים יש רק אחד, רצועת חוף יש רק אחת. נכון. לא לומדים? לא. ואם אנחנו לא נתעורר כמה שיותר מהר, אנחנו נפסיד את כל מה שיש לנו. כי זה הולך ונגמר, ולאט לאט פשוט עוזלים לנו החופים. ליטרלי עוזלים לנו החופים, הם נעלמים. אנחנו גורמים להרס מוחלט של כל קו החוף שלנו. ים תיכון, ים סוף, את הכל אנחנו הורסים. ומה קורה עכשיו בחדרה, הפנינה האחרונה הזו? אז יש עוד פנינה שבעצם רוצים, מציגים את זה כמרינה, ולעד זה יהיה טיילת, ולעד זה יהיה מרכז מגורים, ועוד ומרכז שטח מסחרי, פרטי, שפשוט ייעלם לנו. עוד שטח שהוא שלנו, של הציבור, שאנחנו יכולים להגיע אליו מכל מעמד, בכל גיל, בכל דרך. שהוא פשוט כי הוא הטבע, והוא לרשותנו. נכון, וזה משהו שאנחנו חייבים בשביל המשך ההישרדות שלנו כאנשים על פני הכדור הזה, וזה מה שאנחנו לא מבינים. ואנחנו לוקחים את זה כל הזמן, לוקחים לנו עוד ועוד, עוד ועוד. לא למדנו מחוף פלמחים? או שזה שיטת מצליח? אבל אנחנו מדברים פה על מרינה. על מה אנחנו מדברים פה? על מרינה. כבר 10 שנים לא מדברים על להקים מרינות חדשות. כי זה הרי כישלון. זה כישלון חרוץ, מכל סיבה, מכל היבט. קודם כל זה הורס את החופים. אין ספק שזה בעייתי. הכיעור של מרינה בהרצליה. זה פוגע בחופים, בהסעת החולות, זה פוגע במצוק הימי, זה פוגע בכל מה שנמצא בסמוך. זה גם מכוער. זה, מבחינה מסחרית זה הוכח ככישלון, נכון? וגם כל מה שמציגים לנו כמשהו שיחיה את העיר ויביא לפריחה ולצמיחה. לבדיוק חוזרת מסוף שבוע באילת לראות את הקניון גם על החוף, על הים. זה הופך לדירות מגורים. אפילו בלי חלונות אל הים, אז למה על הים? זה הופך לדירות מגורים ליחידים שמסוגלים באמת לשלם את המחירים האלה. על מה אנחנו מדברים פה בעצם? זאת אומרת, אני מתפלה על עיריית חדרה. אז באמת למה? אז באמת למה? הארנונה זה לא ארנונה, הייתי קבל ארנונה גם בתוך העיר. אני חושבת שלא לומדים את הלקח. לא לומדים את הלקח. כל ההיבט התכנוני שפועל כרגע במדינת ישראל, הוא פשוט מסתכל על מיזמים עכשיו, מהר וכסף זמין. אין אף אחד שחושב על העתיד, איך הדברים שלנו ייראו בעתיד, לאן נוכל ללכת, מה נוכל להמשיך. אם יישארו חופים, אנחנו רואים כבר, יש דוגמאות מהרבה חופים במדינה שכבר הים מגיע עד הטיילת, כבר אין לנו חוף. והעניין הוא שאנחנו לא מסתכלים קדימה, אף אחד לא חושב על הדורות הבאים, על איך, על מה בעצם יישאר לנו. כל התפיסה התכנונית היום, אין אדם בוועדות שאומר מה ההשלכות של מה שמתכננים על העתיד שלנו. רגע, אבל אין חוק שמגן על חופים? קודם כל יש חוק, יש חוק לשמירת הסביבה החופית. אני חושבת שהוא בהחלט העט ועצר בתקופה מסוימת את הבנייה, את הפיתוח של החופים. אנחנו רואים שיש היום ניסיון של הממשלה בעצם להסיר את ההגנות האלה במסגרת של תמ"א 1, כלומר תכנון מחודש של כל התוכניות, ובעצם גם בנקודה הזאת, למרות שיש חוק, יש סיכוי טוב שההגנות שהחוק נותן בעצם לא יעמדו בפני הלחץ שהממשלה כרגע מפעילה. אנחנו רואים מאוד בבירור, אם שואלים על חוקים, יש את חוק החופים היום, שאומר שאסור לבנות 300 מטר מקו המים, 100 מטר מקו המים, יש בו סעיף קטן שאומר שהוא לא חל על תוכניות ישנות. כל התוכניות כמעט במדינת ישראל מתלבשות על תוכניות ישנות שהיו רלוונטיות בשנות ה-70 ומשכללים אותם. עושים להם ייעוד שונה לחלוטין ממה שזה היה אמור להיות בעבר. ומתכננים תוכנית חדשה, ואז לא צריך לעבור את המלחור. זה נשמע מהפה שלכם כאילו מקבלי ההחלטות בעצם לא מאמינים במיזם הזה שנקרא ישראל. חושבים שהוא בר חלוף, ולכן עושים כך כפי יכולתך עד ש... אני עכשיו פוגג, בחוסר, זה חוסר הבנה או חוסר אמון בהישרדות? וקנייה אינטרסים של נקודתיים, של קבוצות לחץ מסוימות, ובאמת הציבור הרחב של האינטרס שלו צריכים לדאוג נבחרי הציבור, בעצם על האינטרס הזה אין מי שידאג, ובעניין הזה אני באמת שמחה שאנשים כמו עדי הרימו את הכפפה, ואני מאוד מקווה שרבים וטובים ילכו אחריה גם במאבק הזה, כי אני חושבת ש...
קולו של הציבור צריך להישמע, והאינטרס הציבורי צריך להישמר. את מרגישה שיש שינוי בתודעה מבחינת הציבור? יש שינוי בתודעה. אם אני חושבת על לפני 9 שנים שהתחלתי עם פלמחים, ואפילו ההדים שקיבלתי ושאמרו לי מה זה עוזר שאת ישנה בחוף, או מה זה עושה ומה נראה לך שתצליחי לעשות, אני חושבת שפלמחים היה מאבק דגל להראות שאנחנו יכולים, שאם אנחנו קמים ועושים אנחנו יכולים, ויש עכשיו מאבק באילת גם שאני מתחילה, 50 מטר מקו המים, מרכז מסחרי, פארק מים, עוד הרס של כל החלק הדרומי שרוצים להרוס לנו, ויש כל כך הרבה מה לעשות. זעזעתם אותי, מספיק ליום אחד, אני מאוד מודה לשתיכן. זהו, עד כאן עושים סדר, מיד אחרינו 6, אם מחר יהיה כאן בן כספית, אנחנו נתראה ביום רביעי, להתראות. ובנימה אופטימית זו. ובנימה אופטימית זו, לא, סיירתם, החרדתם אותי, 50 מטר? עוד מרכז מסחרי, הרי המרכז המסחרי הוא מחדל שלא יאמן, ולא יתראה. גם הדבר הזה שאין לו חלונות אל הים, אז מה היתרון שווה לשים אותו על חוף הים? כי שוב פעם, קיבלו שטח שפעם היה רלוונטי, ועכשיו רוצים לעשות ממנו כסף זמין. שתיאלו עם הילדים שלי והייתי צריכה לשחרר.